הערבית, גם לכאב שלנו כלפי מה שאנחנו רואים בעזה. אבל אנחנו צריכים גם להגיד את האמת, יש ביקורת מאוד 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 גדולה על השביתה, גם בתוכנו, בתוך החברה הערבית. אני עובר על האתרים, על הרשתות החברתיות, ואני פשוט, זה מדהים לשמוע את ה, לקרוא את, את התגובות. מי, אני לא מבין, אחרי הקורונה, עכשיו עושים לנו עוד שביתה, וכמובן, וכמובן, שנייה אחת, אני חושבת, רגע, אני אעביר מה שאני רואה ברשתות החברתיות. רגע, רק אני רואה מה שבחברה הערבית. אני רק להשלים, גברתי, ואני אתן לך להשיב לו. רק דקה. רק להשלים, אתה יודע, היא בת האם שלי, אנחנו שכנים. סליחה, יוסף. אני הקשבתי למה שאמרת, ואני כנראה שמה שאתה מקבל, זה משהו מאוד מאוד חדבני. אתה לא נחשף לכל המסרים הקיימים בתוך החברה הערבית. החברה הערבית רוצה שלום, היא רוצה שותפות אמת, אבל... את טוענת שאני לא רוצה שלום. רגע, שנייה אחת. אני הראשון שבא ואני אומר שהחברה הערבית ברובה מוחלט רוצים שלום. אני לא אומר את זה. אני רק אומר ביקורת על ועדת המעקב שלא עשה שום דבר וכלום למען החברה הערבית. תן לנו, הכי גרועים שקרה לחברה הערבית הישראלית. לא ביחד. גינוי על 212 נהרגים בעזה, כולל 61 ילדים. מה? רגע, סליחה. אני אגיד לך את זה בצורה הכי פשוטה. קודם כל, ואני לא מתבייש להגיד את זה, קודם כל מעניינתי החברה הערבית הישראלית. זה דבר ראשון. דבר שני, חמאס, חמאס יורד טירים עלינו גם כן. על חברה הערבית הישראלית נהרגו מהחברה שלנו. עכשיו, זה שהם מסתכלים מאחורי בתים ושמים ילדים ונשים כשלא, סליחה, אנחנו לא נדבר כרגע, אני רוצה שאנחנו נדבר על החברה הערבית הישראלית. הגיע הזמן שנתעסק בנו, די כבר עם זה. מה אני אומר לך בסרטינות, אנחנו מגיעים עכשיו לקרב עם חמאס ואת מדברת איתי על עזה, כשיש כרגע בנצרת שביתה, כשיש כרגע בחברה הערבית שביתה, על מה? על מה? עסקים קורסים, אנחנו לא רואים שום דבר, ואת באה ומדברת איתי על עזה. אז אני אומר לך, עזה לא מעניינת אותי, מה שמעניינת זה אנחנו והחברה הישראלית, וכדאי מאוד שתשימי לב לזה. את מנצרת, ואת מהחברה, מהעיר הערבית הכי גדולה, ואת צריכה לדאוג שאנחנו נהיה בפרונט.